אז הדבר הראשון שאנחנו נעשה זה נייבא את הספרייה הווייב. אנחנו ראינו שזה בעצם בייסיקלי מיותר לנסות לעבוד עם משהו כמו ה-Open הרגיל ולנסות איתו לעבוד, כי הוא פשוט מביא לנו איזשהו אובג'קט פייל מאוד בסיסי שמיועד לעבודות מאוד מאוד גנרליות, נגיד, ואנחנו רוצים משהו קצת יותר ספציפי שמנגיש לנו מידע על קבצי וייב ולא סתם קבצים. אוקיי? אז אנחנו לא נשתמש ב-open, אנחנו נשתמש בשורה הזאת, ניצור משתנה בשם פייל, ונשמור לתוכו את מה שיחזור מהפונקציה open שנמצאת בספרייה וייב. אוקיי, אז אנחנו מפעילים את open, ולתוך open אנחנו שולחים את הארגומנט הזה, אוקיי, את הכתובת שלנו, אוקיי, אנחנו מדברים על התיקייה הזאת ועל הקובץ הזה, ואנחנו שולחים עוד ארגומנט, פה מופרד עם פסיק, שולחים עוד ארגומנט שהוא בעצם אומר באיזה מצב פתחנו את הקובץ הזה, אז הקובץ הזה אנחנו פותחים אותו במצב read כדי לקרוא ממנו, ושולחים פה גם כן את האות b כדי לסמן שזה בעצם קובץ data ולא קובץ אחר. אוקיי? עכשיו בוא נראה מה חוזר לנו מהדבר הזה. אז נעשה print לפייל. אוקיי, אנחנו מקבלים בעצם אובייקט מסוג wave read. אוקיי? ואנחנו יכולים עכשיו להתחיל לתשאל את האובייקט הזה ולקבל ממנו כל מיני אטריביוטים בעצם מסוימים של מידע, כל מיני תכונות שיש לו. בוא נראה את זה. אוקיי, אז מה ביקשנו? אנחנו מבקשים get n channels, זאת אומרת get number of channels, אז כמה ערוצים יש לנו בקובץ הזה? יש לנו שני ערוצים. get sample width, אוקיי, באיזה גודל אנחנו משתמשים כדי לשמור כל דגימה, באיזה טייפ, אם זה בייט אחד או שתי בייט, אז מדובר בשתי בייט לכל דגימה. get frame rate, אוקיי, אנחנו זוכרים את זה, זה בעצם 44-100 פעמים בשנייה. get number of frames, זה בעצם כמה פריימים תכלס יש לנו בקובץ. אוקיי, אז יש לנו בקובץ הזה 71,796 פריימים. אוקיי, get compression type, אז none, אין compression. אוקיי, עכשיו זה קצת מפרך לבדוק את כל הדברים האלה אחד אחד, אז יש גם פונקציה שפשוט מביאה לנו את הכל במכה, אוקיי? get params, אוקיי? ואז היא מחזירה לנו בעצם דבר כזה, היא מחזירה לנו איזה tuple, שיש בו את כל המידע הזה כבר, ואנחנו לא צריכים כזה את כל הברדק הזה לכתוב מלא. אוקיי, אז איך עושים read? איך משתמשים בדבר הזה? אז בואו נתחיל להשתמש בזה. אנחנו עושים דבר כזה, file, read frames, אוקיי, ככה כותבים את זה, ופה אנחנו כותבים את המספר של הפריימים שאנחנו רוצים לקרוא. עכשיו פה, במקום לעשות print, אני אשמור את זה ואז אני אעשה לזה print, נגיד f שווה file read frames, ועכשיו נעשה print ל-f, אוקיי? אז זה מה שקיבלנו, וזה בעצם היה החמישה פריימים הראשונים של הקובץ. עכשיו, אני בכוונה אפילו לא מנסה לעשות read לכל הדבר הזה במכה, לכל ה-71, כן, פריימים שזה, כי זה פשוט תוקע את המחשב ולא בא לי לתקוע אותו. אוקיי, אבל מה שכן, אנחנו יכולים להשתמש באיזשהו רעיון כזה, שפשוט אנחנו קודם כל נגדיר איזשהו buffer size. עכשיו, מה זה ה-buffer size הזה? זה בעצם, אתם זוכרים פה?
אוקיי? שלחנו 5, אז זה הבאפר סייז. אוקיי? אנחנו בעצם אומרים לו, קודם כל מגדירים משתנה בשם באפר סייז, זה לא יותר מזה, ושאומרים לתוכו איזשהו ערך, ואחר כך אנחנו נרוץ בלולאה לקובץ שלנו, אוקיי? נרוץ בלולאה מ-0 עד הפייל get frames, אוקיי? אתם זוכרים מה שהחזיר לנו את המספר הזה? אוקיי? אז הוא רץ על הריינג' הזה, והוא רץ בקפיצות של הבאפר סייז. זאת אומרת, 0, 100, 200, 300. ואז כל קפיצה כזאת הוא מדפיס את כמות הפריימים הזאת, אוקיי? זאת אומרת, אז הוא מדפיס את המאה הראשונים, אחר כך את המאה השניים, אחר כך את המאה השלישי, אחר כך את המאה הרביעי. אוקיי, ואז פשוט נדפיס את זה על המסך, אז נראה בעצם גם כן באמת בכמה מדובר. מדובר בלא מעט אינפורמציה, בגלל זה אני לא רוצה לבקש פקודת פרינט ישר על כל ה-read frames, אם לא הייתי מכניס לפה, בואו אני אראה לכם את זה, אני אראה לכם מה לא לעשות. אוקיי? כי זה עדיין ממשיך פה ב... הנה, זה הפסיק. אבל זה המון המון אינפורמציה. עכשיו, אם היינו מבקשים דבר כזה, אז הוא בעצם היה מביא לנו את הכל, ואז זה לא, זה יותר מדי, לא טוב לו. אז זה לא כדאי לנסות. בסדר, תנסו, מה אכפת לי. אוקיי, אז זה היה איך להראות את זה. עכשיו, בוא נראה איזשהו משהו. אתם הבנתם בעצם, לפי הדוגמה הזאת, אני מקווה שהבנתם, אבל אני אסביר בכל מקרה. שברגע שעשינו read frames על 100, אז יש לנו איזשהו ראש כזה, נגיד הוא פה, קרא את ה-100, נגיד זה 100, אז הראש עכשיו נמצא פה. ואתם אומרים לו read 100, הוא לא שב אחורה וקורא את הכל עוד פעם, לא. הוא כל הזמן זוכר איפה הוא נמצא, אתה אומר לו תביא עוד 100, תביא עוד 100, תביא עוד 100, נגמר. זה. אוקיי, אז ככה הוא עובד, ה-read frames הזה. אז מה קורה כשמגיעים לסוף של הקובץ? האם פה עכשיו, אחרי הדבר הזה, אנחנו יכולים לעשות עוד פעם קריאה על הקובץ הזה? בואו נראה. זה רץ פעם ראשונה. האמת, שהייתי יכול לבחור דרך קצת זריזה יותר להדגים, אבל בסדר. אז זה רץ עדיין את הפעם הראשונה. אוקיי, אין כלום. למה? בגלל שאחרי שהגענו לסוף של הקובץ, אז זהו, תמשיך לעשות לו ריד, הוא אומר, אני ריק, אין פה כלום. אתה יכול להגיד לו, הוא לא מחזיר ארור, הוא פשוט אומר, אין שם כלום. אז מה צריך לעשות כדי בעצם לחזור אחורה? אז be kind, please rewind. אנחנו עושים file נקודה rewind, וזה מחזיר לנו את ה... את הבחורצ'יק הזה שדיברנו עליו מקודם, את הראש הזה, לא משנה, הוא מחזיר אותו מפה נגיד, הוא חוזר אחורה ואז הוא פה ואתה יכול לעשות ריד מחדש אם זה היה הקובץ שלנו. אוקיי, אז אנחנו יכולים לעשות rewind לראש הזה, ראש השמעה שלנו, או ראש קריאה יותר נכון, ואנחנו יכולים לעשות לו גם set position, אנחנו יכולים להגיד לו איפה הוא נמצא. זאת אומרת, file נקודה set position, את זה בבקשה, בבקשה. בוא נוריד מפה, ואז יופי. אז file set position מזיז לנו את הראש ישר למקום ה-40, אוקיי? ואנחנו יכולים להגיד לו, אחרי הדבר הזה, נגיד read frames. כמה? 5. אז בוא נראה מה זה עושה. בעצם סליחה, נעשה לזה print. יופי, אז קיבלנו 5 פריימים ממקום 40. אוקיי, ועכשיו הראש נמצא במקום 45. איך אפשר לדעת את זה בוודאות? אז יש כזאת פונקציה שנקראת tell, והיא אומרת לנו באיזה מקום הראש עכשיו נמצא. אז בואו נעשה את זה. אוקיי, אנחנו במקום 45. אם היינו אומרים לו פה, תזוז קדימה 12, אוקיי, אז הוא נמצא פה. טוב, הוא קרא 12 פריימים ממקום 40, אז הוא נמצא במקום 52.
יופי, ומה חייבים לעשות בסוף של כל קובץ, כל פעם, ולא עשינו פה אפילו פעם אחת? חבל מאוד. נכון מאוד. צריך לעשות file.close. אוקיי? כי אם לא עושים את זה, אז מה שקורה זה שלמערכת ההפעלה שלנו, סליחה, פה, ה-Windows, אצלי נגיד, אז היא בעצם מאפשרת לנו לפתוח כל מיני קבצים, אבל יש כמות מסוימת של קבצים שהיא מאפשרת לנו לפתוח. נותנת לנו בעצם ידיות, הנדלים כאלה לקבצים, וכשאנחנו פשוט מבקשים עוד ועוד ועוד קבצים לפתוח ולא עושים להם קלוז, אז היא בעצם בסוף איכשהו כועסת עלינו, מתעצבנת עלינו, וזה לא טוב. אז צריך תמיד לעשות פייל נקודה קלוז בסוף של אחרי שעשינו פייל אופן. חשוב מאוד לעשות את זה, אוקיי? אז זה בעצם ייתן לנו בדיוק את אותו תוצאה ממקודם, אבל זה יהיה נכון יותר מבחינת התכנות. אבל בוא רק נזכיר למי שלא יודע שיש עוד דרך לכתוב את הדבר הזה, שזה מה שנקרא Context Manager. ועם Context Manager, מה שאנחנו יכולים לעשות זה להשתמש במילה with, אוקיי? ואז פה wave, open, ta-ta-ta-ta-ta, ואז פה as, ולתת לזה איזשהו שם, נגיד קראנו לזה פייל, לא נשנה את זה, נקודותיים, ועכשיו, זה לא חייב להיות למעלה, אבל זה כן חייב להיות עם ההזכה הזאת, עם האידנטציה, אוקיי? לכיוון ימין. ועכשיו, כל עוד אנחנו נמצאים, בעצם את השורה הזאת, אנחנו לא צריכים יותר, כי אנחנו בתוך קונטקסט מנג'ר, כל עוד אנחנו נמצאים פה בפנים, אוקיי? בתוך האידנטציה הזאת, אז זה באופן. יצאנו מפה, אוקיי, פה פייל, הוא כבר קלוז. אוקיי, בוא נראה אם זה יעשה לזה פרינט לפייל. הוא עדיין קיים, אבל אני לא זוכר איך לעשות שהוא יבדוק את הסטייט שלו. בוא נראה אם זה יחזיר לנו משהו או לא. גט. בואו פשוט ננסה לבקש ממנו משהו, נגיד get end frames, מה הוא יגיד לנו עכשיו? הוא עדיין יודע טוב, אבל הוא בקלוז. כזה, בעצם אין איזשהו אטריביוט שמספר לנו, או לפחות אני לא יודע על אחד שאומר לנו אם הפייל הזה כרגע הוא באופן או קלוז. נבדוק את זה ונראה אם נמצא איזושהי דרך. אבל אוקיי, אז זה בעצם קונטקסט מנג'ר, אז אנחנו יכולים לכתוב את זה או ככה, אז זה עושה את אותו הדבר, או לכתוב את זה כמו ממקודם, עם איזשהו פייל פה, שווה, ואז לא צריך את כל זה. כל הדברים האלה, אנחנו נשים אותם בחזרה במקום, ואז פה בסוף צריך לעשות פייל נקודה קלוז. אוקיי? זה אותו דבר. אז זה היה כל מה שרציתי שנדבר עליו מבחינת פייל אופן, שאנחנו עושים read. ועכשיו אני רוצה שנדבר על מה שקורה כשעושים עם כתיבה, כשאנחנו רוצים לכתוב קובץ. אז כדי לעבור ממצב של קריאה למצב של כתיבת קובץ, אז אנחנו מחליפים את ה-R הזה ב-W כדי לסמן את המילה write, אוקיי, במקום read. אז עכשיו עברנו למצב של כתיבה. עכשיו, רבותיי, להיזהר. אם אנחנו נריץ את הקובץ הזה, ואני מוכיח לכם את זה רגע, בואו נבדוק שהקובץ הזה עובד. בדיקה אחת, אחת. עובד. אם אנחנו נריץ פשוט את השורה הזאת ככה, ולא נעשה שום דבר, גם לא close אחר כך, פשוט נעשה ככה, בלי כלום, סבבה? לכו לקובץ, תבואו להפעיל אותו, קפוט. אין, קובץ לא עובד. ככה עושים קובץ. אוקיי? לפחות של וייב. עכשיו, אתם גם תנסו למחוק את זה, זה לא יעבוד, למה? כי זה בעצם מחזיק אותו. אז בואו נסגור את זה, נריץ את הדבר הזה עוד פעם בהערה, כדי שאנחנו נוכל להמשיך עם השיעור. אוקיי, הנה, המסך.
אוקיי, זה מספיק לנו. ואת הקובץ הזה אנחנו נמחוק, ונביא את הקובץ ספר שיש פה בצד. ממליץ לכם גם כן בשלבים הראשונים לעבוד ככה, כי הקובץ הזה הולך להרס הרבה מאוד פעמים. אוקיי? אז שימו לב, אם אנחנו פותחים קובץ במצב של כתיבה, זהו. הלך על הקובץ. אז קודם כל, מה שנעשה זה נכתוב פה, נשנה לו את השם, נעשה טסט מספר 2. ועכשיו אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, כי הוא ייצור קובץ חדש. אז בואו כבר מיד נכתוב פה בסוף file.close, כדי שלא יהיה מצב שאנחנו מפספסים את זה. אוקיי? ונריץ את זה. יאללה, נריץ את זה. מה הוא אומר? אפה, ארור. למה? Number of channels not specified. אז אתם זוכרים ממקודם שעשינו get במצב read וקראנו כל מיני נתונים כאלה על על הקובץ שלנו, אז אנחנו חייבים להגדיר אותם. אז בואו נתחיל להגדיר אותם. אז יש לנו set number of channels, אנחנו מגדירים שיש 2, אנחנו עושים set sample width, אז גם כן 2, set frame rate, אמרנו אנחנו אוהבים את המספר הזה. Set compression type, אז שולחים פה שתי ארגומנטים, none ו-not compressed, אוקיי? והדבר האחרון שאנחנו צריכים לעשות זה להגיד לו כמה בעצם פריימים. אז בוא נגיד לו פה, אנחנו רוצים 50 פריימים כדי להיות חסכוניים. ועכשיו, אם אנחנו נריץ את זה, פטטה פאם, אנחנו יצרנו קובץ אודיו, ריק לגמרי, שלא עושה כלום, אוקיי? אבל זו התחלה. זו התחלה. אוקיי? אז יאללה, נמשיך. אוקיי, בואו נפתח איזשהו קובץ, איזה קובץ, אולי זה, טסט, סבבה, בואו נפתח אותו. אז נעשה פה פייל אחד, ונעשה אחד במצב read, וזה יהיה טסט הרגיל, ולפייל הזה אנחנו נקרא file source. אז אנחנו בעצם את כל אלה נשאיר, כי אנחנו נמשיך להשתמש בזה די אותו הדבר, אולי נשנה רק את זה. אז בואו נעשה דבר כזה. רגע, נשאיר את זה פה. טוב, למעלה, to do. to do, ככה לא נשכח. Oh. עכשיו, crop. בוא ניקח מהקובץ הזה, מהפייל סורס שלנו, ניקח ממנו איזושהי חתיכה, מהאמצע שלו נגיד, באיזה אורך מסוים, ואז אנחנו בעצם נשמור את הקובץ הזה ככה. אז איך עושים את זה? אוקיי, אז אנחנו זוכרים שיש לנו דבר כזה, זה במצב read. אוקיי? אז set position, אנחנו בעצם על הדבר הזה, אנחנו אומרים לו set position, תריץ את הראש, השמעה שלך, הקריאה שלך, whatever, תריץ את זה עד לבית מספר 500, עד לפריים מספר 500, סליחה. תרוץ עד לפריים מספר 500, ושמה תקרא. כמה תקרא? תקרא 4,000 פריימים, ותשמור את זה לתוך מה שנקרא לו דאטה. אוקיי, אז בעצם לקחנו מהפייל סורס הזה, פתחנו את קולו, לקחנו לו איזה חתיכה מהאמצע, איזה משהו כזה. אוקיי, מי היא פריים 5,000? תביא לי 4,000 פריימים, שמור לתוך דאטה. אני יכול להגיד את זה עוד 1,000 פעם, אבל זה אותו הדבר. ועכשיו, אחרי שסיימנו את הדבר הזה, מה עוד אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים לעשות... מה עוד אנחנו יכולים? מה עוד צריך לעשות? מה עוד צריך לעשות? טה-טה-טה. אהה! את זה! או! מזל שעשינו את זה. אוקיי, אז אנחנו נעשה דבר כזה, אנחנו נגדיר שפה, אוקיי? פייל, set number of frame, זה יהיה האורך, שזה בעצם זה, כן? אבל לא נגלה לו, כי הוא פשוט ימדוד את האורך של הדאטה עכשיו, אוקיי? וזה יהיה האורך של הפייל החדש שלנו.
ועכשיו, אחרי כל זה, אנחנו נעשה פייל, רייט פריימס, ולתוך זה אנחנו נשלח את דאטה. אוקיי? אז פה תכלס מתבצעת כל הכתיבה. אז יפי, עשינו את זה, זה גבר. סבבה, אז פה זה האטריביוטים, בואו נכתוב את זה סט אטריביוטס, סבבה. פה זה האקטואל רייט טו פייל. אוקיי, ופה זה קלוז אימפורטנט קלוז. אוקיי, עכשיו פה עשינו אופן לפייל. To write. אוקיי, פתחנו לכתיבה, ופה עשינו open to read. אוקיי, זה ה-source. אוקיי, ואז עשינו דבר כזה, crop. אוקיי, אתם רואים, אתם מתחילים לראות את ה-big picture פה? שמרנו את הפייל, פייל קלוז. מה עוד חסר לנו? חסר לנו לעשות לפייל סורס הזה פה. אנחנו גם לא צריך לעשות קלוז, אז נשים את זה פה. פייל סורס, נקודה, קלוז. אוקיי, מה אתם אומרים? זה יעבוד? מה אנחנו בעצם עושים? עשינו קופ לפייל שלנו ושומרים את זה לתוך זה. אוקיי, לא קיבלנו אירורים, זה סימן לא רע. אז זה הרגיל? בדיקה 1-1-2. אוקיי. כן! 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 זה הצליח! יפה מאוד. אז בוא נעריך פה רגע את זה. נגיד במקום 4,000 פריימים ניקח זה. יפה, בוא נראה. אוקיי, אוקיי, רבותיי, אנחנו מתקדמים. יפה. בוא ניקח פה קצת יותר. קצת נשחק עם זה, ובוא נזיז את הנקודת התחלה שלנו, נגיד, לפה. קצת לקחנו את הראש אחורה. יפה, אוקיי, בסדר. אז אנחנו יכולים להשתמש בטכניקה הזאת, מאוד דומה בעצם לטכניקה של הקרופ, כדי לעשות כל מיני מניפולציות מאוד מאוד מוזיקליות ונורא מעניינות על האודיו שלנו. אני אראה פה איזושהי דוגמה, אז בוא נמחוק בעצם את החתיכה הזאת של הקרופ, אני לא צריך את זה יותר. אוקיי. ועכשיו, מה שנעשה זה ככה. קודם כל, ניצור פה איזשהו אובייקט מסוג דאטה כזה, לא מסוג דאטה, בשם דאטה, והוא יהיה אובייקט שאחר כך בהמשך הדרך אני אוכל לעשות איתו כל מיני, להוסיף אליו כל מיני קרופים שונים, אוקיי? עכשיו, אנחנו נגדיר פה עוד איזשהו משתנה בשם buffer size. אוקיי? ואליו נשמור איזשהו ערך, אחר כך אנחנו נשחק ונבין בדיוק מה הבאפר סייז הזה יעשה במקרה הזה. ועכשיו מגיע האלגוריתם המעניין שאיתו אנחנו יכולים להתחיל לשחק. אז יש לנו פה לולאה חיצונית, אוקיי? ובתוך הלולאה הזאת יש לנו עוד לולאה, לולאה פנימית. הלולאה החיצונית היא מתחילה ב-0, והיא הולכת עד לפייל סורס get number of frames. אוקיי, אז הפייל סורס שלנו זה, יש לו כמות פריימים, ראינו אותה מוקדם יותר, אז זה בערך איזה 70,000 משהו כזה, אז מ-0 עד 70,000, ותעלה בקפיצות של 1,000. אז כל אלף פריימים, אוקיי, תשמור לתוך משהו שנקרא סגמנט, אוקיי? את הבאפר הזה. ועכשיו, בתוך כל לולאה כזאת, תעבור מ-1, מ-0 עד 8,
שגם את השמונה הזה יכולנו לשמור בחוץ ולשנות אותו. בוא נראה לזה, לא יודע, נקרא לזה בופי. איך? ככה, אוקיי. אז ככה, ונשמור לתוכו בעצם שמונה. אחר כך אנחנו נוכל לשחק עם זה. אוקיי, ועכשיו בעצם פה, לתוך דאטה, ובגלל זה פה עשינו את השורה הזאת, עשינו read frame וזה, אנחנו יכולים לעשות פלוס שווה סגמנט. אוקיי? אז הסגמנט שלקחנו פה, אוקיי? הולך לחזור על עצמו כרגע 8 פעמים. זאת אומרת, תקרא סגמנט באורך 1000, ותחזור עליו, תיצור, תכניס לתוך דאטה אותו 8 פעמים. תעבור next, תעבור ל-2000, ותכניס לפה, לתוך דאטה, 8 פעמים את אותו הסגמנט, שוב ושוב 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 ושוב. מה שזה עושה, בוא נריץ את זה. אוקיי, מה שזה עושה, זה בעצם time stretch. אוקיי? אז בעצם העט את הקובץ מאוד, גם העריך אותו, כי הוא לאט יותר, ואנחנו יכולים לשחק עם שתי הפרמטרים האלה. נגיד, אנחנו יכולים את בופי להחליף שיהיה 2, ונראה מה זה יעשה. זאת אומרת, רק פעמיים תעתיק את 1000, זה יהיה פשוט עדיין לאט, אבל פחות. בדיקה 1, 1, 2. אוקיי? ואנחנו יכולים, למשל, בוא נחזיר את זה ל-5 נגיד, ועכשיו נשנה את הבאפר סייז. בוא נעשה שהבאפר סייז יהיה נגיד 200. מה זה יעשה? איך זה יישמע? זה פה מתחיל הקטע הכיפי של האקספרימנטים. תקרה 1, 1, 2. מעניין, אוקיי, ובואו נראה מה קורה אם אנחנו שמים פה נגיד 600 ופה שמים 50, מה אז יהיה? וואה, זה לא משתף פעולה, אוקיי, מעניין למה. אז בואו נראה, אולי הבאפר סייז נעשה אותו יותר... יותר ארוך, נגיד, כן, נחזור ל-1000. אז 50, לא, זה יהיה ארוך מדי. נעשה פה 6 ו-900. נו, יאללה, תעבוד על 900. לא, זה לא 900, זה 9,000. דיקה. אוקיי, זה דומה לראשון. באפר 2 עשינו, בוא נראה מה זה 3, מה 3 יעשה. קיצר, אפשר להשתולל עם זה, מה זה ליהנות פה? אחת. אוקיי, באמת לעשות הרבה משחקים, הבאפר סייז, בוא נעשה אותו נגיד 4,000. בדיקה 1, 1, 2. אוקיי. קיצור, זה יכול... פה משחקים, תוסיפו אחדים, תעשו פה איזה אלגוריתם, קצת שנו אותו וזה, אתם יכולים ממש להגיע לתוצאות מאוד מעניינות. אוקיי, אז בגדול, הגענו לרוב מה שרציתי להראות. אני רוצה להראות עוד איזשהו משהו, עוד איזשהו קונספט לאיזשהו, איך לייצר איזשהו סאונד, ולאו דווקא לקרוא סאונד מקובץ אחר, אז בואו נמחק גם את הדבר הזה. אז אנחנו, גם את זה אנחנו לא צריכים יותר, אז אנחנו פה חזרנו להתחלה, פתחנו קובץ, אוקיי, בשם טסט 2, לתוכו שמרנו את כל האטריביוטים האלה, הגדרנו לו כל מיני דברים, גם זה עכשיו אנחנו לא נעשה יותר, number of frames, אנחנו שוב פעם נעשה פה
to do כדי שזה יעבוד. אוקיי, ו... אוקיי, יש לנו הכל. אז פה אני רוצה שאני אצר משהו. אז קודם כל בוא נביא לפה שתי ספריות. אני יכול לעשות את זה למעלה, אני יכול לעשות את זה פה, בוא נעשה את זה למעלה מסודר. Import Struct. עוד לא דיברנו על Structures וכאלה, אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך. השיעורים למי שרוצה להמשיך קצת יותר בקטע התכנותי, אבל כרגע מי שלא, אתה יכול פשוט להשתמש בזה ככה. והדבר הראשון שנעשה זה ניצור, ונשתמש בשני הספריות האלה, בשביל ליצור את הדבר הבא. אנחנו מגדירים משתנה בשם אודיו, ושומרים לתוכו איזשהו סוג של רשימה, ובואו נראה מה יהיה לנו ברשימה הזאת. אוקיי? יהיה לנו מה שיחזור מהפונקציה הזאת שנמצאת פה ברנדום. אוקיי? אנחנו בעצם משתמשים באיזשהו מספר רנדומלי, שיחזור לנו מהפונקציה יוניפורם. אוקיי? וזה יחזיר לנו מספר רנדומלי שנמצא בין מינוס אחד לאחד, על כל x במספר הזה, number of frames. אז בואו בעצם נשתמש ב-number of frames הזה, זה דווקא די נוח, אז number of frames עשינו. עכשיו רק נגדיר כמה, מה בעצם האורך שאנחנו רוצים שיהיה לדבר הזה. בואו נגיד, ו-30,000. אוקיי, ככה היה לנו אינדיקציה טובה. אוקיי, אז ירוץ 30,000, ישים לנו 30,000 מספרים רנדומליים לתוך רשימה וישמור את זה לתוך אודיו. ועכשיו אנחנו נעשה, זה החלק של השמירה של המידע, אז אנחנו נרוץ בלולאה בעצם אחד אחד על כל הסמפלים שיש לנו בתוך הרשימה הזאת, ונעשה דבר כזה. אנחנו נעשה file write frame, אוקיי? ובעצם פה אנחנו נשתמש בדבר הזה, בסטרקט. אז הסטרקט בעצם מקבל שתי ארגומנטים. הוא מקבל ארגומנט ראשון, זה איזשהו אינדיקציה שאומרת לו, איזושהי אות שאומרת לו מה הטייפ, מה הטיפוס של הנתונים שאתה הולך לי, שאתה רוצה שאני ארוז לך, אוקיי? והדבר הזה בעצם אומר לנו, מביא לנו את הטיפוס נתונים שהגודל שלו זה הגודל הזה, הראיתי את זה אני חושב ממקודם, זה בעצם משהו כמו שתי בייט, מאפשר לנו, פחות או יותר, ומכפיל, אנחנו בעצם מכפילים פה את סאמפל, אוקיי? כל סאמפל באודיו שלנו, כל אחד מהמספרים הרנדומליים האלה שהם בין מינוס אחד לאחד, תכפיל אותו במספר הזה, ואז אנחנו נקבל פה, ב-Right Frames, כל פעם מספר אחר בין אפס, בעצם בין מינוס 30,000 טה-טה-טה-טה-טה לזה, וזה ככה, עם השורה הזאת, עם החלק הפנימי הזה, עם הסטרקט, נקודה פאק וזה, אנחנו בעצם יכולים לעבוד עם וייבים, אוקיי? וזה בעצם מה שבסוף כשעושים write, כשמשתמשים בספרייה הזאת, זאת שורה שאיתה אנחנו יכולים להמיר, ובגלל זה אני בדרך כלל ממליץ לעבוד עם, בפיתוח עצמו של הגלי קול, של הווייפורמים, אז אני ממליץ לעבוד עם רשימות בין מינוס אחד לאחד, ואז בסוף, תלוי באיזה פורמט אנחנו רוצים, אנחנו פשוט מכפילים את זה בגודל שהוא דרוש לנו, וזהו, ככה זה עובד. אז תהיה לנו, הווייב פשוט רוצה רשימה של מספרים ממינוס 32 בלה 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 עד 32 700 וזה וזהו. אוקיי, אז אנחנו עשינו את כל הדבר הזה ואת כל הבלבול מוח הזה כדי להגיע לאיזושהי תוצאה. אז בואו נראה, אחרי שעברנו על כל הרשימה הזאת, 30,000 מספרים בחיית, רק שיהיה משהו מעניין בסוף, בואו נראה. אז למי שטיפה יודע אודיו, הוא מנחש channel, number of channels, not, זה wave error, למה file,
אודיו, טה-טה-טה. אנחנו חייבים לעשות את זה. אוקיי, את הרישום עצמו חייבים לעשות אחרי בעצם שהגדרנו לו את כל הדברים האלה. אוקיי, זה חשוב מאוד, אני הייתי זוכר את זה, כי כבר נתקעתי עם זה מקודם. אוקיי. Data is not defined. למה data is not defined? איפה data בכלל? אהה, נכון, אנחנו לא צריכים לעשות את כל הדבר הזה. אוקיי, סליחה. אוקיי, טסט 2. אוקיי, אז ככה עושים רעש, ואנחנו אוהבים רעש. אז זה בעצם פחות או יותר אלגוריתם הכי פשוט שיכולתי לעשות כדי לייצר רעש. ואנחנו נמשיך מפה לאיך עושים אוסילטורים קצת יותר מעניינים מרעש. אז אני אעצור רגע ואנחנו נמשיך משם.